ארטינוס דמה מן הר מעל גשר מי ומי בלתך יוסר רחום חנון גלותנו קסר אדוני חוננו לך אחיוינו בן דוד בקל כנשיר בן דוד בקל כנשיר מי ומי בלתך יוסר רחמנון גלותנו קסר יישמע בערי יהודה כל ששון וכל תעודה וירושלים יקרה חמודה וירושלים יקרה חמודה ישמע בה כל מבשר גלותנו קסר ראשון לסיון הנה אינם כהנים מולויים על דוכנם על דוכנם וכל בית ישראל ישובו לאיתנם כבוד גדול לה ועושר כבוד גדול לה ועושר מי ומי בלתך יוסר היוסר סוכה ולולה ולעם סגולה יחד ירונו עיסות אלה אל ממשרעים גאה לנו דיבר עוד קודשו השמיענו ענני כבוד הקיפנו לארבע רוחות מטה ומעלה סוכה ולולה סגולה יחד ירונו עיסות אלה נועם דרך אחריו לנו הודיעה מזיבת דרור לנו דעת יום ליום אומר יביעה דעת יחווה לילה ללילה סוכה ולולה סגולה יחד ירון
בסוכתו, הסתובב יחסה תחת עברתו, השם ככתבו וכי קריאתו, כמספר סוכה מספרו על הסוכה ולולב, גם סרון לה יחד ירונו, תן לה מעט זמור הזה לולב ומינב, ולמה יקרו מאוד ענייניו, אשרי תהולב הסם רעיוניו, לסוד מסוותו המעולה סוכה ולולב, גם סרון לה יחבות דוד אלא יתרוק אלא כאילו לסוכה ולולב יחד ירונו יסעות אלא חותם תעודה תתיר לבנך זבד טוב תזבות לעמליך קורא ומייחל לשועתך, התחדש שמך, בפינו סלם. כל השנים רבות, נעימות וטובות, ויהי רצון שנזכה בחגים הקרובים לחוג בבית המקדש, יחד עם כהנים בעבודתם, נביאים בדוכנם, לישראל במעמדם. חזק וברוך וחזן על העבודה הנפלאה. אנחנו נדבר היום בעזרת השם בעניין שני הימים הבאים עלינו לשלום. האחד יום השנה רבה, והשני יום שמיני עצרת הוא שמחת תורה. יום השנה רבה יום גדול מאוד. ידוע שהוא נקרא השנה רבה בגלל כמה סיבות. האחד, כיוון שאנחנו לוקחים בו ערבה, שהערבה תיקרא הושענה. שתיים, אמרו, בגלל שאנחנו מרבים בהושענות. כלומר, כל יום ויום מהימים האלה אנחנו קוראים הושענה ועושים הקפה סביב הטבע שבה ספר תורה. תפילות על הגשמים ועל שאר העניינים כדי שתהיה שנה מבורכת. נוסף לזה, כתבו טעם נוסף, רמז, בגלל שכתוב הושע נא. נא הוא 51. אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא. הם 51 שיש לנו מראש חודש אלול. ישרי יחד הם יוצאים 51 יום. מעשה מצרפים את ערב ראש חודש אלול, שהוא יום. אבל צריך לדעת, רבותיי, לא לבזבז את הזמן של היום הזה. הרבה רבים וטובים לא יודעים את הערך שלו ואת מעלתו הגדולה. יש מפורש בזוהר הקדוש שנקרא אותו בליל הושענא רבה. הזוהר אומר שביום ראש השנה אנחנו נכתבים. ביום צום הכיפורים נחתמים לחיים טובים בשעת הנעילה. אבל מלך שכותב איגרת דרך העולם, חותם אחד על האיגרת עצמה, זה הכיפורים עצמו בתפילת נעילה, תפילה חמישית. חמש תפילות יש לנו ביום הכיפורים, תפילה חמישית נעילה, לכן אומרים חותמנו בספר חיים. וחתום
חיים טובים כל בני בריתך. נזכר ונחתם. לכן על זה הדרך. אבל יש עוד חותם נוסף. והחותם השני הוא בזמן שאנחנו... החותם השני נעשה שהוא המלך שסוגר את האיגרת ומגלגל אותה, מניח את האיגרת בתוך מעטפה וחותם אותה בחותם שעבה. וזה כבר אין להשיב. החותם הזה נעשה בליל ושנה רבה בחצות הלילה. למעשה הוא מתחיל קצת שעה, שעתיים קודם עם זריחת הלבנה. הלבנה זורחת בסביבות שעה 10 בלילה בשעון קיץ. ואז כשהיא מאירה, אז נפתחים הספרים של כולנו. ואז עושים את החותם, ולידי ההשתדלות, וכל אחד מאיתנו ישתדל, אז נחתם בחצות הלילה בספר חיים טובים. כך לשון רבנו ארי. רבנו ארי בשתי מקומות כתב בשער הכוונות, מקום אחד מוכח שבשעה צריכת הלבנה, מקום שני שבשעת החצות. אז הסבירו שזה מתחיל, הדין מתחיל אז. מה צריך לעשות? יש עצה, נתנו לנו עצה, לקרוא חומש חמישי שבחמישה חומשי תורה, הוא חומש דברים. גם יש בו איזה רמז של החותם, שזה שלוש שמות אקיה. יש אקיה מלא. ולמה אקיה? היום הזה, יום השנה רבה, הוא שם אקיה. למה? אקיה מספרו 21, והוא כף א' לחודש תשרה. ויש בו מילואים, שלושה מילואים. יש הה של האקיה, פעמים מתמלא ביוד, פעמים מתמלא בה, פעמים באלף. זה ימין, שמאל ואמצע. אם תספור את המילואים האלה, יצא לך גם תריח אותם. ולכן נעשה אותם בו בלילה, בחצות הלילה. ועדיין אפשר לשנות. כמו שהביא הרקנטי, עליו השלום, רבנו מנחם הרקנטי, שהיה יהודי אחד, שביום דלו שנה רבה, קרא ספר חומש דברים כולו, הוא החומש החמישי, וסיים אותו. ויצא לחוץ, כמו שהזוהר כותב, והסתכל באור הלבנה. הם היו בקיאים איך להסתכל ולראות בבואה או בבואה דה בבואה. יש בבואה, והצל שני. אם אתה על הקיר ההוא, ויש צל דק, שהצל הזה גורם את הצל השני. וזה נקרא בבואה דה בבואה, כמו שמרה אומרת, שלאדם יש בבואה. הצל הזה, הדק, הוא, אם הוא מסתלק חס ושלום, או שיש בו איזה בעיה, אז הוא הרי העריך שם לכל הפרטים, אנחנו נקרא את זה בליל השנה רבה, הבא עלינו לטובה. שם לתאר הזוהר מה יהיה עם האדם באותה שעה. אותו יהודי יצא החוצה והסתכל בצל של הלבנה וראה שאין צל. חזר לבית הכנסת וברכה והתחנן, עמד ליד ארון הקודש וקרא כל ספר התהילים בדמעות שליש והתחנן לפני השם יתברך וקיבל עליו תשובה מעלייה. יצא וראה שהצל חזר למקומו. לכן כתבו שטוב לקרוא חמישה ספרים שבספר תהילים. אז הלילה הזאת יש שני דברים חשובים. הכל הקריאה חשובה, אבל דבר אחד חשוב, חומש דברים. ועוד דבר חשוב, ספר התהילים, שאדם יקרא. ואז על ידי קריאת ספר תהילים, שהוא מכוון כנגד חמישה חומשי תורה, מרחמים עליו מן השמיים. בנוסף, אנחנו נוהגים לקרוא גם, כפי שתקנו לנו רבותינו, מי תיקן? הרמז, רבנו משה זכותה, והרב הגאון העדה, הם ישבו ותקנו את הסדר של הלימוד הזה, ואל תיטוש תורת אמך, אין לנו לשנות. לא הרצאות, או גמרא, או דרשות, וכדומה.
אדם ילמד מה שתקנו לנו רבותינו, שהם היו בקיאים ויודעים כל הסודות וכל העניינים, מה רזה דרזין, מה נעשה בעולמות העליונים. ולכן, זהר האדם בדבר הזה, שיעשה הכל, וגם מקרא אדרזותה. מה באדרזותה? אדרזותה בסופה, שם נפטר רבי שמעון בר יוחאי. אז פטירת צדיק ידוע שהיא לכפרת. לכן, אנחנו קוראים בתורה בפטירת משה רבנו, וגם במדרשים על פטירת משה, וגם אחר כך קוראים באדרזותה, שזה בפרשת האזינו, בזוהר, קוראים את פטירת עליו השם, רבי שמעון בר יוחאי, את זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. לכן אדם נתן את הסדר הזה. תפילת שחרית, תפלל אותה כהוגן, כמו שצריך, וכל אחר ההיתום, ועדיין אפשר לשנות. עדיין אפשר לשנות. כל התפילה משך היום, בתפילת שחרית, מוסר, יעשה אותה כהלכה, אחר כך משך היום לא יאבד את זמנו, בבוקר יקרא שניים מקרא ואחד תרגום. אנחנו מסיימים את כל הספר תורה. קוראים שניים מקרא ואחד תרגום, פרשת וזאת הברכה. זה עניין גדול מאוד. מעריכים לו ימיו ושנותיו, ואנחנו צריכים את זה בדיוק. ביום הזה אנחנו צריכים את זה. לכן, אדם משתדל מאוד לקרוא ביום השישי עצמו, הוא ערב שמחת תורה, יקרא את שניים מקרא ואחד תרגום. זה לא לוקח הרבה זמן. בעניין של רבע שעה, 20 דקות. פרשה לא ארוכה כל כך, וגם נעימה מאוד, מלאה ברכות וכל מיני עניינים, ופטירת משה רבנו הזכר בה. יעשה זה הכל כסדר, אחר כך יכין את עצמו. אם צריך ללכת לישון מעט, שם בסוכה. עדיין מצוות סוכה קיימת כל אותו היום, ולכן צריך לדעת, לא לשנות. מצוות סוכה כל יום ושנה רבה עד הערב. עד שקיעת החמה, עדיין אנחנו מקיימים מצוות עשה מן התורה. בסוכות ישבו שבעת ימים. ולכן צריך לשבת בסוכה, לאכול שם, לישון שם, כל העניינים שלו יעשה בסוכה עצמה. ועל ידי זה, תקבל תפילתו ברצון, ברחמים. לפני שעוזב את הסוכה, יש תפילה קצרה שכתובה בסידורים, במחזורים, יהי רצון מלפניך, שם אומר, שתרחם עליי ויהיה מרוצה לפניך הסדר הזה שאנחנו אמרנו, הנה הוא כתוב פה, יהיה רצון לפניך אדוני אלוהינו לאבותינו שבזכות קיום מצעת סוכה זאת שקיימנו נזכה ונחיה לשנה הבאה לשב בסוכת אורו של לוויתן, כמו שנאמר תמלא בסוכות אורו, אמן כן יהיה רצון. עכשיו עוד דבר אחד חשוב שהגמרא הביאה שצריך לחוות את הערבה. מה זה היום? חיבוט ערבות, כך נקרא. אז יש ויכוח האם זה מנהג נביאים או יסוד נביאים. אנחנו אומרים גם מנהג, גם יסוד. כשניהם אמת. ומה העניין? צריך לקחת חמש בדי ערבה, בכוונה כל חמש. כיוון שחתימה, חתימה נעשית בחמישה. והחתימה זה חמש אותיות מן צופח. האותיות מם, נון, צדי, פה, חף, הם חמש. והם גבורות, ואנחנו צריכים להמתיק את הגבורות האלה, כי יש גבורות קצת קשות, ויבוא היום הזה, וזה היום המתאים לעשות כן. יש עוד טעם למה אנחנו חובטים את הערבה. זה מרמז על המסתינים והמקטרגים, כי הערבה דומה לשפתיים, היא בצורת שפתיים. ואנחנו רוצים שיסחר פי דוברי שקר, כל אלה המדברים עלינו רעה, בפרט הגויים, האומות הקמים עלינו, כמו שיש בעצרת האומות, אבא עליו השלום היה אומר, מורבי, שתמיד כינוס האום יוצא בימי הסוכות. כיוון שאנחנו אחרי זה חובטים את הערבה וסותמים פיותיהם. עומדים כל האומות כולם ורוצים לחלותנו ולהשמידנו, וזוממים עלינו כל מיני זממות וכל מיני מחשבות, והקדוש ברוך הוא מפר עצתם, כלכל מחשב אותם. אבל צריך התערותה דלתתה שלנו, על ידי שאנחנו נעשה, אז בשמיים
תנוע עוז לאלוהים, על ישראל גאוותו. אז על ידי זה אדם זוכה לעשות. עכשיו, החלטת הערבה, יש מנהגים שונים. האמת, המקום שלו לפי הקבלה, היא אחרי קדיש תתקבל של הושענות, קודם הוצאת ספר תורה, יוצאים החוצה וחובטים את הערבה, לפי הקבלה, טוב לחוות על הקרקע, זאת אומרת באדמה. ואז חובטים על הקרקע, ואם לא, אז יעשה ברצפה. יש אנשים שלא יכולים לצאת, או הכל מרוצף, מה יעשו? אז יכולים לעשות ברצפה. ואז, אבל לא לחוות חזק מדי, ולא לפסול אותם. כיוון שבחבש חבטות יש. כל חבטה הוא צריך לשבת, להתכופף לארץ, אבל יהיה זקוף. וירים את ה... יעשה את זה אגודה, קשור את החמש בדי ערבה, קשור אותם, טוב לקשור אותם באיזה עלה, או של אולב, או של איזה צמח, עלה, וירים, יאמר הראשון, ישים את זה כנגד פניו, ואומר חבית חבית ולא בריך וחובט. עוד אחד מרים, יש צוד בזה, שהוא מרים כנגד פיו, חבית חבית, וגם מכה בקרקע, שבכל זה סודות עצומים מאוד, וכוונות גדולות מאוד שהביא רבנו הארי עליו השלום. לכן אומרים חמש פעמים, חבית חבית ולא בריך, חבית בטט, לא חבית, יש חביות של יין, אנחנו לא עכשיו לא מתעסקים ביין, אנחנו כעת בעניין הקטעים. אז על ידי החבטה הזאת, יזהר שהערבות יישארו שלמות עד החמישית. לא, יש כאלה שמכים עד שלא נשאר שום עלה. לא נכון לעשות כן, אלא צריך שיהיה עד החמישית, תהיה הערבה לא פסולה. אם נחתכה מעט או נסדקה, או קרה לה איזו התפוררות מסוימת, לא נורא. עדיין שלמה ועדיין קשרה. אז נעשה את החמש חבטות. אחר כך נוהגים, כך תיקן לנו רבנו אלעזר פאפו, לחזור לבית הכנסת, ואז לומר, תפתח את האחד ואומרים נשמת כל חי, עד מעולם ועד עולם אתה אל, עד שם. נשמת כל חי, אומר אותה, ואז אומרים, הרינו מקבלים עלינו, שבשנה הזאת ובעת הזאת, ולנדר נאמר, נשמעת כל חי, ואז יזכה לחיות לשנה הבאה. זה דבר חשוב שצריך לזכור היום הזה, יום השנה רבה, שאדם צריך לעשות. וכמובן, העיקר, לבוא בלילה, שמחר בלילה, כבר לפני הלילה, יבוא מוכן על ידי תשובה, יערהר תשובה, יעשה סיכום, איזה דברים קיבלתי על עצמי בראש השנה, איזה דברים קיבלתי על עצמי ביום הכיפורים, איפה אני צריך לשפר, לא רק עוונות, גם מצוות שיהיו שלמות. אני מכוון בברכת המזון, איך הוא מתפלל, איך הוא מכוון בתפילה, שלא שוכח יעלה ויבוא וכו'. הכל אשר לכל. משתדל האדם שיהיה לו מצוות שלמות, כדי שיגנו עליו שם ויהיו סניגורים עלינו. אחר כך יש לנו יום שמחת תורה. יום שמחת תורה הוא שמיני עצרת. חוץ על הארץ עושים יומיים. שבת יהיה שמיני עצרת, ויום ראשון יעשו יום שמחת תורה. אנחנו פה בארץ ישראל, שני הימים, שניהם ביום אחד. ואז צריך להיזהר בלילה, ורגע בפני עצמו, לומר את המזמור למנצח על השמינית, מזמור לדוד. שיהיה אדוני כי גמר חסיד, זה משה רבנו, שנפטר. פסו אמונים בני אדם. ואז אומר, אחרי את השם כל צוותי החלקות, אלה המקטרגים שמקטרגים עלינו, יחריט אותם, ישמיד אותם. ואז אחרי זה עומד ומתפלל תפילת ערבית לכל זמר, שירה וזמרה ותהילה, לאל עליון גואלם, איזה תפילה צריך שתהיה מהלב. ביום שמחת תורה צריך האדם לדעת, שמחת תורה, התורה שמחה בנו. זאת אומרת, לא מספיק שאני אשמח, אני ודאי צריך לשמוח. באנו לחג הזה, חיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה וזכינו לחג, ויש עוד חג, זה שמיני עצרת. אז צריך לבוא, לגרום שהתורה תשמח. במה היא תשמח?
שאני לומד תורה, אדם יקרא עיתים לתורה, אדם ילמד כל יום, יקבל עליו, ילמד כל יום, וכן בלי ללמוד שולחן ערוך לא עשינו מאומה, אז צריך להיזהר בזה, לעשות הלימוד כמו שצריך, שלימוד התורה יהיה קבוע מדי יום ביומו, לא ירטל קריאות עיתים לתורה, כמו שכתב הרמב״ם, כך הובא בגמרא, שתחילה דינו של אדם, פותר מים ראשית מדון, מים לתורה, שואלים אותו, עסקת בתורה, קבעת עיתים לתורה, צריך קבוע. אז לכן, אדם משתדל מאוד להכין את עצמו כהוגן, כי התורה מגנה מאוד. גמרא בסוטה אומרת, תורה הגונה מגנה והצולה מצלה. מגינה עלינו מהפורענות ומצילה אותנו מיצר הרע. אדם בלי תורה לא שווה כלום. לא, אין בו שום טעם, שום ריח. לכן צריך להשתדל מאוד לעשות השתדלות גדולה בעניין לימוד תורה, שאדם ילמד אותה כהוגן וכראוי וכיאות. עוד צריך לדעת, היום הזה, יום שמחת תורה, יום גדול מאוד. מה הגדול? גם בגמרא שלנו מובא, גם בזוהר הקדוש. העריך מאוד הזוהר במעלת היום הזה. אין לנו יום בשנה כיום הזה הגדול, עצום וגדול מאוד. הן מצד עליית העולמות. צריך לדעת שכל העולמות שעלו, מכניסת יום ראש השנה, שאנחנו עלינו מדרגה אחר מדרגה, ואחריה כל עשרת ימי תשובה, שירצה יעיין לספר, אם זה בשופר בציון, אם זה בקדוש בציון, יראה מה נעשה כל יום ויום מעשרת ימי תשובה, אנחנו עולים במדרגות, מגיע יום הכיפורים, שאז יש עלייה, שיא העלייה. ושיא העלייה ביום הכיפורים זה בין נעילה בחזרת נעילה. לכן אומרים שם, השם הוא האלוהים. כלומר, מידת הדין ומידת הרחמים נהיו יחד, אותו דבר. אין הבדל בין מידת הדין, אז מיתקנו את כל מידת הדין. השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים. ואומרים שמע ישראל, מוסרים נפשנו על קידוש השם. אז זה השעה הכי חשובה. ועדיין העולמות במצב עליון. ואנחנו הולכים ועולים עוד ועוד. עכשיו, שבעת ימי הסוכה האלה, כל יום ויום איזה אורות גדולים יורדים משתבונן בלשם ייחוד שיש לפני מצוות ישיבה בסוכה, לשם ייחוד שלפני נטילת ארבעת המינים, איזה דברים הבן איש חי עליו השלום בספרו לשון חכמים כתב, דברים יוצאים מן הלב ונכנסים אל הלב. ואז ידע האדם כמה המעלה של הימים האלה, וביום השביעי ובשנה רבה עולים. אבל כעת יבוא השמיני. השמיני זה למעלה מהכל. העולמות, כל התפילות של כל מה שהיה מראש השנה עד היום, עכשיו הן עולות למעלה ומתקבלות בשמיים. ואני אוסיף רמז קטן מה שכתב רבנו הארי, ידוע שהאדם הראשון חטא, ואז הוא קלקל, מתי זה היה? באלף בתשרי, יום השישי שהוא נברא. הוא אכל מעץ הדעת, הוא התכוון לטובה, אבל יצא הנחש, בא וקלקל מה שקלקל. אז התקלקל, העולמות קלקלו. התיקון שהיה צריך אדם הראשון לעשות ביום ראש השנה, הוא לא נעשה עד יום שמיני עצרת, כף ב' לחודש. אז מפה נדע איזה יום גדול הוא, יום עצום, אין כמום. בנוסף לכל זה, שהגמרא אומרת, וגם הזוהר הביא את זה, אומר שזה יום שאנחנו לבד עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, בשבעת ימי הסוכה, הם מקריבים פרים, והולכים ומתמעטים, וכמה הם? 70, כנגד אדום וישמעאל. המפרשים, ככה גאון מבין למביא, השבעים האלה, 35 ישמעאל, 35 אדום. תמיד לא ידענו מה זה 35, מאיפה נהיה ישמעאל כל כך, אלא אתה רואה היום מה, יש, מה הם עושים באום, מה, כמה מדינות יש להם, כמה ממלכות, כמה זה. אז הם חצי אדום, חצי ישמעאל, ואנחנו בגלות שלהם עדיין. מה שהם אומרים, אנחנו צריכים לשמוע.
אז אנחנו מקריבים, מתמעטים והולכים, ואז יבוא יום שמיני עצרת, משל למלך שעשה סעודה והזמין את כל אוהבה וקרובה וכל המלכים והשרים והרוזנים מכל המדינות, ועשה איתם סעודה, אכל ושתה, אכלו ושתו כולם שבעה ימים ושבעה לילות. ביום השמיני כולם נפרדו, הלכו, סיימו. באו בני ביתו לעזוב אותו, אמר להם, בבקשה מכם, איזה מילים, קשה עליי פרדתכם. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תקשיבו, בניי, ידידיי, אהוביי, היה ראש השנה, היה מאוד יפה איתכם בראש השנה. תקעתם בשופר, עשיתם תפילות, תשליך, היה אחר כך עשרת ימי תשובה, איזה סליחות, איזה תפילות, היה יום הכיפורים, ערב כיפור, יום כיפור, ליל כיפור, יום הכיפורים, נעילה. היה מאוד תענוג גדול איתכם. אחר כך הלכתם לבנות סוכות, והלכתם להביא ארבעת המינים, ישבתם בסוכה, ואחר כך אתם גם עשיתם לנו את ארבעת המינים, נטלתם ארבעת המינים, הקפתם את הטבע, ועשיתם כל מה שצריך לעשות. אבל עכשיו קשה עליי פרידתכם, אחרי ימים כל כך יפים שהיינו יחד. אז בבקשה, המתינו לי יום אחד, תנו לי עוד יום אחד, אני ואתם לבד. שים לב מה אומר, מה אומרים רבותינו, שהקדוש ברוך הוא אומר ביום הזה לנו, אני ואתם לבד. אז אנחנו, זה יום הכי גדול בשנה, שאנחנו לבד עם הקדוש ברוך הוא. אז מה שאתה רוצה, באותו יום אתה מקבל. העיקר להתקרב אליו, לא רק לבקש, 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 כל יום לבקש. מה שהזוהר צועק, הב, הב. לא, אלא לתת, להתפלל בכוונה, ולהגיד לו, אנחנו מוכנים לשמוע בקולך, בכל תורתך, בכל הפרטים, בלא מובן המילה, בלי תנאים ובלי הגבלות. הכל, כולנו שלך. תעשה בנו מה שאתה רוצה, חיינו בידיך. בבקשה, תעזור לנו, אנחנו, ואנחנו נוכל לעשות את רצונך. רוצים חיים, רוצים הכל, רק בשבילך. אז זה קשה עליי פרדתכם, ואז האדם על ידי זה מתקרב לקדוש ברוך הוא ביום הזה. ואיזה שמחה גדולה. אז לכן נהגו לעשות בערבית, תפילת ערבית, אחרי תפילת ערבית, שבע הקפות לטבע. האמת פה בהקפות, אני אדגיש, יש שתי מנהגים שונים, ואנחנו נוהגים לעשות את שניהם. אצל רבנו הארי כתוב, בפירוש בשער הכוונות, שהוא היה בצפת, אז הוא היה עושה מקיף את הטבע, אם היה מישהו עם ספר תורה. פעמים שהיה רבנו הארי הולך לפניו, פעמים אחריו, כלומר אין קפדה. העיקר ספר התורה נמצא במעגל סביב הטבע. אז זה מה שכתוב בשער הכוונות, שהיה מקיף עם הספר תורה. אז הספר תורה איתם, ואז התורה שמחה איתנו. למה? אני צריך לקחת את הספר תורה, לרקוד איתה, לעשות איתה עיגול. ומה זה העיגול הזה? גם המעגל הזה. אותו הדבר בהושענא רבה. מעגל יש בספר הציוני על פרשת ויחי, והביא אותו הרב מעבר יבוק, כותב שעניין ההקפות זה סוד גדול ועצום מאוד. ומהו? אומר, הסוד הוא שכשאדם לדוגמה בא לבנות בית או רוצה לבנות בניין, אפילו קבלן, מה הוא עושה? דבר ראשון, לוקח מטרים ומודד ועושה סרט. היום יש כבר סרטים אדומים, אדום לבן, עושה מסביב, הנושא תחום, והכניסה לזרים, אין מעבר, הכניסה לזרים אסורה. אז זה סוד ההקפה שאנחנו עושים, שאנחנו נהיה מוקפים כל השנה, למה אנחנו עושים שבע הקפות, כנראה שבעה ימים בשבוע, ואין יותר משבעה ימים, אז זה חוזר חלילה, ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. וכן עוד פעם, ראשון, שני. אז כל הקפה כנגד כל אותו יום בשנה. מה זה נהיה? שלנו, של הקדוש ברוך הוא.
הוא נותן לנו את הימים האלה ושומר עלינו. אז לכן אנחנו עושים, שימו לב, בשבע הקפות האלה, אם זה שבעת ימי הסוכה עצמם, אם זה שבע הקפות שאנחנו עושים במשך השבעה ימים, ואם זה ביום השנה רבה, השבע הקפות שאנחנו עושים, זה כדי לבצר ולהגן גם על גופנו וגם על נשמתנו למעלה. אנחנו נהיים שמורים בשלמים לחלוטין. וגם מי שאנוס חולה ולא יכול לעשות הקפות, אבל עם ישראל עושים. אנחנו בשם כל ישראל עושים גם בשבילו. אז כולנו יחד, כאיש אחד, לב אחד, להבינו שבשמיים. אז זה מועיל. אז עושים את ההקפות. עכשיו יבוא זה יום שמחת תורה, אותו דבר. שמיני עצרת, אנחנו נמצאים בעולמות הרבה יותר עליונים. הרי כבר עשינו, יבוא אדם וישאל, עשינו בשנה רבה, מה אני עושה היום? איפה אתה? עשית, היינו למטה, בעולם התחתון. יום שמחת תורה, שמיני עצרת, אתה למעלה, למעלה, הכי גבוה שיכול להיות. אתה יודע איפה? ברום השחקים. ואפילו נשמות המתים עומדים ומשתוממים, גם הם עולים איתנו. ושמחים איתנו, אבותינו ואבות אבותינו. וכל הדורות, מי יוצא מצרים עד דורנו זה, עם משה רבנו בראשם, עושים מקפות. תראה מה כותב בשו"ת הגאונים, רב היי גאון ורבי אביתר כהן, עליהם השלום, היו באים כל שנה מבבל, ביום השנה רבה היו עושים מקפות סביב הר הזיתים. לא המקום שיש קברים, אלא יש שם הר הזיתים, איך שהיו צומחים עצי זית, היו עושים שם הקפות מול בית קודש הקודשים, היו מכבדים פניהם מול בית קודש הקודשים ועושים הקפות. ושופטים פה ביום שמחת תורה ואחר כך חוזרים לבבל. כך היה מנהגם, אפילו שהיה אז, זה לפני 1200 שנה. התאר לך זה מנהג עתיק יומין שיש לנו אותו שנים על גבי שנים. לכן אדם השתדל מאוד לעשות את ההקפות בשמחה. אז זה שיטת רבנו ארי. הרשש כתב קצת אחרת. מה? כתב שישימו את הספר תורה בטבע, ויעמוד אצלו אדם זקן ונשוא פנים. זאת אומרת, לא ישימו איזה ילד או נער, או איזה אדם קל דעת, אלא אדם נכבד, חשוב, שהוא יעמוד ליד הספר תורה, ואנחנו נקיף את הספר תורה. אז מה אנחנו עושים היום? עושים גם זה וגם זה. לוקחים ספר תורה, מוציאים מהאחד, שמים בטבע, הוא עדין אלה שעושים, אנחנו עושים עכשיו בחוץ, אז לכן אפשר גם בחוץ. שמים שם שולחן או טבע, שמים ספר תורה שם, ואנחנו יש לנו עוד ספר תורה, יהיה קטן יותר או נוח שאפשר לשאת אותו, ואיתו יקיפו את כל השבע הקפות יחד עם הספר תורה. יוצא גם שיטת רבנו ארי, שהיה מקיף עם הספר תורה את הטבע, וגם שיטת הרשש, שהיה עומד אחד באמצע עם ספר תורה, ואז עושה את ההקפות. וזה מעלתם גדולה מאוד, רבותיי. לכן אדם משתדל בכל עוז, לא לוותר. לא לוותר בשום פנים ואופן. לא לחינם, תדעו, בכל הפוסקים מובא. מעניין שזה חוצה את כל העדות. גם גדולי רבני אשכנז, אם זה רבי עקיבא איגר, החתם סופר, הגאון מווילנה ועוד, כתבו שהיו כל הנשים באות לבית הכנסת, ועומדות בעזרת נשים ורואות, ואפילו היו, מרוב שהיה קהל, בן פורת יוסף, היו עומדים בחוץ. אז היו עומדים כמובן בהפרדה, וגם גברים, ונשים, וטף, ועם את התינוקות, הילדים הקטנים, ושמחים שמחים עם כולם. וזה מחדיר אמונה ויראת שמיים, והצלחה לכל השנה כולה, רבותיי. זה יום גדול מאוד, אנחנו ביום הזה שואבים, שאבתי מים בססון מעייני הישועה. כל העמל שלנו, של 51 יום, מראש חודש אלול, ולא רק מראש חודש, כל השנה כולה, אדם כמה מצוות עושה, כמה תפילות מתפלל, כמה קריאת שמע קרה, כמה מסירות נפש על קידוש השם, כמה צדקות עשה, כל זה עולה היום, ביום שמחת תורה, שמיני עצרת, יום גדול מאוד, יום גדול מאוד. אדם ישמח, שמחה עצומה, נולדתי יהודי, ואני עומד על הרגליים, ואני ברוך השם, יכול להודות לשם, קורא קריאת שמע, מברך, מתפלל, עומד עמידה,
מתייחד עם הבורא יתברך שמו. יש לי אלוהים אמת שהוא שומע, הוא אלוהים חיים, הוא מלך עולם. לא כמו הגויים שהם מסכנים ומלדים, יש להם כל מיני עבודות זרות, כל מיני אלילים, עובדי אלילים, כל העמים אלילים. אבל ואדוני שמיים עשה. הוא עשה את השמיים ואת הארץ, הוא עשה את אותנו, ברא אותנו, אין כאלוהינו, אין כאדוננו. לכן ביום הזה היו שמחים, שמחה גדולה ועצומה מאוד. זה יום גדול מאוד, לכן אדם צריך לאזור כגבר חלציו. אחר כך ערבית לא יעריכו יותר מדי, קצרו, כיוון שאנשים עייפים, הלכו לבתיהם לשלום, יעשו קידוש. עכשיו זה הקידוש, לפני הקידוש לא צריכים להגיד כלום, אין לנו לא שלום עליכם, לא אשת חיל, אמנם השנה יוצא בשבת, אז יש נוהגים כן לומר את שלום עליכם ואשת חיל, אז אפשר לומר בקצרה, לא יעריכו יותר מדי, שלום עליכם יגידו פעם אחת, וכן בואכם לשלום פעם אחת, ברכונו לשלום פעם אחת, ואשת חיל, אם ירצו יגידו, ואחר כך יעשה קידוש. לוקח את הכוס, והשנה הזו, יש לנו גם שבת, אומר יום השישי ויחולו השמיים והארץ כל צבעם, כל הסדר. ואז לא לשכוח בתוך הקידוש, כמו בסוכות, להזכיר שבתות, תן לנו את יום השבת הזה, ואת יום שמיני חג עצרת הזה, לא יום חג הסוכות, שמיני חג עצרת הזה, את יום טוב מקרא קודש הזה, ואז יחתום מקדש השבת וישראל והזמנים. לא לשכוח, גם בתפילה, גם בקידוש של הלילה. אחר כך יאכל וילכו לישון, חיים טובים ושלום. יאכלו, יעשו מה שרגילים כמו כל שבת. אלה שאוכלים דגים, אוכלו דגים, אשריהם ואשרי חלקם. אחר כך יעשו, יחצו את הידיים, יאכלו בשר או יאכלו עופות, יאכלו מה שיאכלו. טוב לאכול מיני בשרים, ואז ילך לישון. יקרא קריאת שמע ויעלו לישון. בבוקר הסתדלו להתפלל מוקדם, כדי שיספיקו, כדי שהתפילה לא תארך יותר מדי. והשנה כבר הרבנים שיחיו עטרות ראשנו, הודיעו שאדם יקצרו בבית הכנסת, לא יעלו את כל הקהל, אפילו אשכנזים שהם מקפידים בזה. אנחנו הספרדים לא נהגנו בזה, אבל העדות מרוקו ועוד נהגו, עדות המערב, כמו מנהגי אשכנז, אבל כדאי לקצר. יעשו חמש עולים, סליחה, בשבת זה שבעה עולים, ויוסיפו עוד חמש עולים, מוסיפים, לא יותר מזה. ויחזרו. עכשיו הסדר הוא שהרבה שכחו את המנהגים, חבל, לפני 40 שנה, ככה עד לפני 40 שנה, כולם היו עושים כך. זה המנהג. יש לנו שלושה חתנים. אחד חתן מעונה, אחד חתן תורה, אחד חתן בראשית. מה זה חתן מעונה? הרבה שואלים, מאיפה זה יצא? אתה שכחת, אתה נולדת אתמול, אז אתה שכחת. אלא קורא בתורה, קורא בפרשת וזאת הברכה. ואחר כך אומר, וזאת ליהודה ויאמר בנימין, ובנימין אמר ידיד השם, אחרי זה לזבולון אמר, ולאשר אמר, ברוך מבנים אשר שמה, אומר, ים ודרום ירעש, אחרי זה עוצר פה, וחוזר עוד פעם, עד שעולים כל מעלים את כל הילדים, והיו נהגים לשים תלית לפרוס על ראשיהם, זה לא נקרא אוהל, כי זה אוהל ערי, וגם אין מתכוון בשביל האוויר שתחתיו, אלא כדי שיתברכו הילדים, אחד מהם קורא, וכולם ברכים אפילו, כולם יברכו. ברכו, ואחד קורא בתורה בכל רם, קורא ולאשר אמר, כיוון ששמע ברוך מבנים אשר, יהיה רצוי אחד, ברזל נחושת מעליך, אין כאלה שרוכב שם בעזריך, רוכב שם בעזרה וגאוותו שחקים, עצור פה, זהו. עכשיו יבוא חתן מעונה, הוא צריך להיות צמוד לחתן תורה, אז הוא לא קראו עדיין את מעונה אלוהי קדם. זה צריך להקפיד שמעונה זה קריאה חדשה. עכשיו יבוא חתן מעונה, והוא יקרא את מעונה אלוהי קדם עד וגם מפניך אוהב, וישכון ישראל בטח בדד,
עליך דגן ותירוש, אשריך ישראל מחמוך, עם נושא בנזועי, מגן עזריך ואשריך וקרב עתיך, וכחשו אליך לך, ואתה על במותמו תדרוך. זהו. ואז עושים לו מי שברך, ועכשיו יעלה חתן תורה. חתן תורה מברך ומתחיל מי וזאת הברכה, וקורא את השמונה פסוקים האחרונים, ומסיים את התורה. זה מעלתו גדולה מאוד, חתן תורה, ומסיים, כדאי שיהיה תמיד חכם, ואדם שיש לו תורה ובעל, וזקן ומבוגר וחשוב שבקהל, לא יהיה אחד של אחרי פרחי כל מיני או צעירים או ילדים, נערים, אלא יהיה אדם מכובד שהתורה תתכבד על ידו. אז מסיים חתן תורה, צריך להיזהר, הוא צריך לומר קדיש, אבל לא אומרים, לא מפסיקים, אלא תכף ומיד, חתן בראשית יעמוד לידו, והספר התורה השני יהיה מוכן, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מיד, הוא מסיים את הברכה, מציין התורה, הוא מתחיל, אומר כבר בסימנת טבע לפני כן, שלא יפסק, ואומר ברכו את השם המבורך, מברך, וקורא את בראשית עד אשר ברא אלוהים לעשות. סיים, סוגרים את הספר, חתן תורה שלא הקדיש, הוא אומר את הקדיש. אז קדיש אחד על שניהם. אומר על שתי הקריאות. אנחנו לא מפסיקים באמצע, למה? כדי שיבוא השטן ויאמר, סיימו את התורה ודי, לא חוזרים עליה. מיד אנחנו מראים לו, וגם משום כתוב, לא תעמוד על הפרק. אז לא להפסיק בסוף הפרק, אלא מתחילים פסוק מהפרק החדש. אז זה עניין גדול מאוד שאדם יעשה את זה. אחרי חתן בראשית יעלה המפטיר. מפטיר, זה ספר בפני עצמו, והוא קורא את קורבנות היום. ביום השמיני, עצרת תהיה לכם. קורא את זה וקורא קדיש. יש לנו שני קדישים. אחד של חתן תורה, שני של המפטיר. ואז קורא את ההפטרה. היא אחרי מות משה עבד השם, מה שמזכירים את משה. אחר כך, לא לשכוח, צריך להגיד תפילת הגשם. זה צריך הרבה תפילה, הרבה. כדי שיהיה לנו מים, הרבה מים, ולא רק גשם. הגשם צריך לדעת. זה לא רק עניין של מים, עושים מטפלת מים. אבל זה לא עניין רק של הגשם, שהגשם יורד מהשמיים, אלא כשיורד גשם, יורד שפע מלמעלה. צריך לדעת שכל השפע, כל מה שטרחנו בימים האלה, מראש חודש אלול ועד היום הזה, שמיני עצרת, עכשיו אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תן לנו מים, תן לנו שפע. ואז שהשפע יורד, ממנה גם בנים, גם עושר, גם חוכמה, בינה ודעת, גם הצלחה, גם עסקים, גם פרנסה בשפע. תגיד לשר האוצר שלא יבכה ולא יקונן, אלא הקדוש ברוך הוא יש לו אוצרות, הוא יפתח את האוצר שלו, יפתח השם לך את אוצרות מן השמיים, ואז ירד גשם וירווה את האדמה. ויהיה שמחה גדולה בעולם. אחרי זה, אנחנו נוהגים פלל מוסף. עכשיו צריך להיזהר במוסף. מה יש במוסף הזה? כאן צריך לדעת הסוד הגדול הזה של תפילת מוסף. תפילת מוסף הסגולה היא שבחזרת השץ של מוסף, יעלה חזן, תמיד חכם, ירא אלוקים. ויהיה איש ירא שמיים, בעל מידות טובות ובעל תורה, והוא יתפלל מוסף, שיגיע, יעשה בחוכמה. איה, אנחנו אומרים איה, כמו בראש שנה וכיפור, אבל העיקר אחר כך, ממקומו יפן ברחמיו לעמו, עם יחד עם שמו ערב הבוקר בכל יום תמיד. עכשיו צריך לדעת שהפתקים עדיין לא נמסרו. ומתי נמסרים הפתקים? באמירת שמע ישראל, בחזרת השץ, זה גילה הרשש על הבשל. אז נמסרים הפתקים. ואז נעשה ייחוד של כל העבודה שעבדנו שנה שלמה, משנה שעברה תש"פ, עד ראש השנה הזה ועד בכלל, לכל הימים של סוכות וראש השנה רבה, עכשיו זה נחתם. ואז נמסרים הפתקים למעלה. אומר רבי שמעון בר יוחאי גילה שהפתקים נמסרים אז, לפני מסירת הפתקים עדיין אני יכול לשנות מה שאני רוצה.
על ידי המעשים הטובים אני יכול לשנות. ואם חס ושלום, חס ושלום, נעשה מעשים לא טובים, חלילה וחס. אנחנו לא אחראים לו. לא. צריך להיזהר. אדם לא יעשה עוונות. אז ישתדל הכל כמו שצריך, ואז במילת אחד נמסרים הפתקים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, כיוון שנמסרו הפתקים, שוב אין מה לעשות. או... תראו, זה זוהר של... אנחנו נקרא אותו מחר, על עניין השנה רבה, שאז נמסרים הפתקים, ואז נסגר כל העסק לשנה. המשך השנה, כמובן, אדם עם חס ושלום נמצא בצרה, ירבה בתפילה, צדקה, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוע הגזרה. אבל עיקר העיקרים עכשיו זה בקלות יכול לתקן הכל. לכן השתדל האדם ביום הזה לעשות כמה שהוא יכול כדי להשלים הכל בצורה הטובה ביותר. אז זה פחות או יותר מה שיש לנו לומר. אחר כך יעשו סעודה, ילכו הביתה לאכול. עכשיו יש מביאים לבית הכנסת כל מיני, יש ג'חנון, קוגל, בורקס, מכל העדות, כל המאכלים. איפה האדם ימלא קרסו בכל המאכלים, זה מרעין בישין ברמינן, זה לא כדאי. אלא ילך לבית, יאכל שם, יעשה סעודה, וישתדלו להזדרז, לעשות את זה לפני חצות היום, כדי שלא יקרה תענית. ויאכל, יאכל בשר, שתי יין, ישמחו, ינוח מעט, אחר כך יעשו תפילת מנחה. כי השנה זה שבת, צריך להתפלל מנחה מוקדם. להתפלל מנחה, כמה שיעשה מוקדם יותר, כדאי. להתפלל מנחה, ואחרי מנחה, סעודה שלישית יש לנו. גם סעודה שלישית, אז השאיר מקום, חכם עיניו בראשו, כותב הרב חידה. לא יוכל למלא קרסו לחלוטין בסעודה של שחרית, אז יוכל מעט. בשביל שיוכל לאכול גם סעודה שלישית. ואז עושה סעודה שלישית, ואחרי זה, עכשיו במנחה, יש לנו גם הקפות, עוד פעם, עושים הקפות. אז אפשר לעשות את זה קצר, שבע הקפות, ולעשות שיר אחד או שניים, ובזה סיימנו. אחר כך, ילכו לבתיהם, לשלום, יעשו סעודה, ואחרי סעודה שלישית, יחזרו לבית הכנסת, פעלו תפילת ערבית. עכשיו, תפילת ערבית, יש עניין לעשות הקפות אחרי תפילת ערבית בלילה. אז מיד אחרי הערבית. אמנם יש כאלה מביאים תזמורות וכל מיני, זה תשאיר אותם, שזה פרנסה בשביל, זה מחכים משנה לשנה. אבל אנחנו מיד, עלינו לשבח, מיד מוציא ספר תורה. ואומר את הלשם ייחוד, ו... מקיפים אותה, מקיפים את הספר תורה שבע פעמים, שמע ישראל, עושים את זה קצת ככה, במהירות, בזריזות, ויאמר לקוצרים, ולהתפלל, יש לנו בשבע הקפות איזה עניין גדול מאוד, כל הקפה, איזה מעלה, אני אגיד בקצרה, ממש קצר. הקפה הראשונה זה לתקן מה שלא עשינו חסדים במשך כל השנה, וללמוד מדרכי אברהם אבינו, שהיה איש החסד. הקפה שנייה זה נותן לאדם כוח לעמוד נגד יצר הרע ולשמור, להיות גיבור, זה גבורה. זה מידת יצחק אבינו, לעמוד נגד יצר הרע, להכניע אותו ושלא לא ייקשל משום עוון במשך כל השנה. זה של יצחק. אחר כך קפה שלישית יעקב אבינו, על ידי זה זוכה שהוא לומד תורה וגם מדבר אמת. והתרחק מהשקר, מהכזב, וכן על זה הדרך. כל התורה, ויפתח ליבו בתורה, לדעת גמרא, משנה, לדעת מדרשים, לדעת מפרשים, לדעת שולחן ערוך, לדעת הלכות, שהלכות מתחדשות מיום ליום, משנה לשנה. יש, הנה, משקלקלת עם ה, לא עלינו, עם הקורונה. כמה שאלות יש בהלכה, אז יש התחדשו, צריך לדעת. מה ההלכה הזו דומה למה ההלכה, מתי זה מותר, מתי זה אסור. וכן על זה הדרך. אחר כך, הקפה של משה רבנו. זה הרביעית. היא כנגד הנצח. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר ולא ישקר. ואז זוכה להידבק במידת משה רבנו. כמה משה אמת, תורתו אמת,
והתורה היא אמת והכל, על הצד הטוב ביותר. אחרי זה, עושה הקפה חמישית של אהרון הכהן. אהרון הכהן, מעבד עובדה די אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות, קרבן התורה. גם תפילתו עושה פירות, זה על ידי הקפה חמישית. עכשיו, תבוא הקפה שישית, היא חשובה ביותר, היא כנגד יוסף הצדיק, גם הלילה. אנחנו, לילה אושפיזין, זה יוסף הצדיק, אמרנו לעול יוסף צדיקה, זה מכפר כל סוגי העוונות, ההקפה הזאת. מעלתה גדולה מאוד מאוד, והיא חשובה ועושה רושם גדול בשמיים, ויכול לכפר כל העוונות כמו שעושים משמר בליל שישי, כמו שהעלייה השישי, ככה זה ההקפה השישית. אחר כך הקפה שביעית כנגד דוד המלך, זה על ידי זה יבוא משיח צדקנו, מחכים לו שיבוא בקרוב. עכשיו עוד מילה אחת, היה רבי יוסף חיים עליו השלום נוהג לעשות, בהקפה שישית היה לו, הוא חיבר שיר על השכינה הקדושה שהיה מעלה אותה, היה שר, איומה קומי התנערי, איומה קנית גלות, עלי עשר מעלות, מתוך יבן מצולות, איומה תתמי מקומי. הוא היה רבי יוסף חיים עליו השלום, והוא חיבר את זה, והיה במנחה עושה את זה, והיו קופצים לגובה, לנתק את הרגליים מהקרקע, כדי לעלות את השכינה, ועשר בתים יש שם. איזה מילים, אין על כפיים חכותיך, ומהר סוכתך אקים, ועוד יש שם, יש לכבודו את השיר, אולי זה שיר שמעורר, וזה מוריד את כל העוונות מעלינו, מנקה ומטהר את הנשמה, מצחצח אותה, ומקרב אותנו לבורא, יתברך שמו. זה ברוך השם, השיר הזה התחיל להיות מופץ יותר ויותר בהרבה ערים ובהרבה מדינות. ברוך השם, הרבה שרים אותו. יש לך אותו שם? תביא. מסעת אותו? איומתי תמי מקומי התנערי. אתה רוצה להשאיר אותו? תביא. זה אדם ישתדל, אחר כך, אחרי שמחת תורה, ידע האדם כמה מעלת היום הזה גדול מאוד, והימים שאחרי שמחת תורה יש להם מעלה גדולה מאוד, כל יום כנגד חודש בשנה, ככה הביאו. גם רבי חיים פלאצ'י כתב, שבעה ימים, ראשון שיבוא מיד איסרו חג, כל ימי ראשון, איך שאתה תתנהג, כל ימי ראשון תצליח, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, ושבת. אחרי זה, אחרי, עד שבת בראשית. אז זה אחרי שמחת תורה. אחרי שמחת תורה יש עדיין הערה, לכן אנחנו לא אומרים וידוי ולא תחנון, עד יום בית חשבן. אז כל זה ימים נותנים לנו מתנות בשמיים, אוהבים אותנו, והקדוש ברוך הוא מקרב אותנו. ואין לנו כמעט עוונות כלל, לא עושים עוונות בימים האלה, אשרי עם ישראל. אז זה מעלתו של העניין הזה, גדול מאוד. אז זה השיר הזה, עלי עשר מעלות, זה כנגד העשר ספירות. למה? כשעושים חס ושלום עוונות, גורמים שהשכינה חלילה תרד למטה. עכשיו, כדי לתקן את זה, זה היום וזה השעה, להעלות אותם מלמטה, עד למעלה. וזה בית אחרי בית, אתה תראה שם שזה מתחיל. הבית הראשון זה כנגד הכתר, הבית השני כנגד החוכמה, הבית השלישי כנגד הבינה, ככה זה עשר ספירות. אחר כך יש התשעי, זה כנגד היסוד. זה מעלתו גדולה מאוד, והעשירי זה שכינה, היא המלכות הקדושה שעולה למעלה, ועל ידי זה עולים וזוכים למעלות גדולות ועצומות. אני רוצה בהזדמנות הזאת לברך את כל החברים שטורחים ויוגעים, אם זה בדורש ציון, אם זה
בשידורים של חזון יעקב והיזדים ומוסיוף, מה יש שם עוד, חכם? תאמר לנו. מוסיוף, יזדים, חזון יעקב, ברוך השם. בכל הארץ יצא קבם. גם אפשר לשמוע את זה. אז ברוך השם, וגם דורש ציון, חברים שתורחים ומתנדים לעשות כל השנה כולה, גם השיעורים שנעשים ברחבי הארץ, וגם התורחים עם הספרים, המפיצים, זו ההזדמנות לברך את כולם, שהם עושים הרבה מאוד להגדיל תורה ולהאדירה, ולהפיץ את התורה בכל המקומות. זה תורה לא שלי, זה הכל, אני מה שהעתקתי מהספרים, שהכל היה גנוז, ולא היה ספון, לא היה ידוע. כל הפירושים על תפילות ראש השנה ויום הכיפורים, וכל זה, זה כל זה שזה מעלות גדולות מאוד. אולי תקליט שמה, היו מתי, יש לך, תחפש. היומה כנתגלות, עלי 10 מעלות, כן. מצאת משהו? ספר שירים.